פרשת השבוע, פרשת וישב, החלומות שחלם יוסף. והנה אנחנו, פרק ל"ז, פסוק ז', והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קמה אלומתי וגם הניצבה, והנה תסובנה אלומותיכם ותשתחווינה לאלומתי. חלום יפה, נכון? חלום מהותי, שאחרי זה יוסף מסביר את זה, אבל כל אחד יש לו שם הופעה בתור אלומה. השבטים היו מעלמים אלומים, ותסובנה ותשתחווינה לאלומתי, נכון? אלומתי. בחלום השני מה כתוב? ויאמר הנה חלמתי חלום עוד, והנה השמש והירח ואחד עשר הכוכבים משתחווים לי. בחלום השני השבטים מופיעים ככוכבים. ההורים יעקב יצחק ורבקה מופיעים, סליחה, יעקב ויעקב ורחל מופיעים כשמש וירח. יוסף מופיע כיוסף. שואלים בעלי התוספות, אתם יודעים בעלי התוספות, יש הרבה ספרים של בעלי התוספות על התורה, יש בתוך החומשים האהבים יותר הרב פנינים והממחת פירושים, יש דעת זקנים בעלי התוספות, יש ספר בפני עצמו שנקרא מושב זקנים על התורה. בספר, אתם יודעים, היו הרבה בעלי תוספות, בספר מושב זקנים על התורה הוא שואל את הקושייה הזאת, למה בחלום הראשון יוסף מופיע כאלומה ובחלום השני הוא מופיע כלי, והוא אומר, אותו בעל תוספות אומר שהחלום הראשון בכלל מדבר על הזמן, על התקופה שיוסף עוד לא נתגלה לאחים, וכיוון שהוא עוד לא נתגלה לאחים אז הוא מופיע כאלומה, והחלום השני מתייחס לתקופה אחרי שיוסף נתגלה לאחים, ולכן יוסף מופיע כיוסף. ועל פי זה הוא מתרץ עוד קושייה, כי אנחנו רואים בחלום פרעה כשיוסף פותר את החלום מה הוא אומר על לשנות החלום שהוא ממהר לעשות, נכון? זה על לשנות החלום. אז הוא שואל, הרי גם פה יש שני חלומות, לשנות החלום, אז למה אתה לא מסביר פה שזה כדי, כי הוא ממהר לעשות, והוא באמת לא מייר לעשות, אז איך זה נסביר את זה? אז הוא אומר, לפי התירוץ הזה זה פילי פלואים, כי לא מדובר פה על אותו חלום שמופיע פעמיים, אלא מופיע על שתי חלמות בשתי תקופות, שמתייחס לשני תקופות, ולכן אין פה גדר של לשנות החלום. אז זה המושב זקנים. יפה, נכון? ככל שלומדים יותר יודעים פחות, כי יש יותר ויותר, הבנתם? רבותיי, בדעת זקנים בעלי התוספות בחומשים ממחת פירושים מביא שמה מדרש מבראשית רבה. דהיינו השאלה, אנחנו נתרץ את השאלה של המושב זקנים בצורה אחרת. הבראשית רבה אומר ככה, כשאמר לו יהושע לשמש, שמש בגבעון דום, לא רצה לעמוד. השמש סירבה לעמוד. עד דאמר לי, עד שיהושע אמר לשמש, לאו כסף זבינה דאבת, פירוש, וכי אינך, וכי אינך, אנחנו אומרים שמש זה נקבה היום, וכי אינך, וכי אינך עבדו של יוסף? הרי אתה השמש, אתה עבד של יוסף. דכתיב, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. ויהושע היה זרעו של יוסף, שהרי כתוב הושע בן נון, כן, לאפרים, הושע בן נון, הושע בן נון היה נשיא שבט אפרים, אפרים בנו של יוסף, ממילא יהושע היה המשך של יוסף, ויהושע גרם לשמש לעמוד על ידי שהוא אמר לשמש שהשמש היא עבדו של יוסף הצדיק. והוא מביא ראיה מהחלום שכתוב שהשמש והירח משתחווים לי. מה הקשר? מה הקשר?
איך פתאום השמש הפכה להיות עבדו של יוסף? הרי סך הכל השמש שמה בחלום זה רק דוגמה, זה משל. למי זה משל? להורים. יש גמרא במסכת בבא בתרא בדף קלמד עמוד א', תנו רבנן, 80 תלמידים היו לו להלל הזקן. תקשיבו איזה תלמידים היו לו. 30 מהם רואים שתשרה עליהם שכינה כמשה רבינו. או איזה תלמידים. 30 מהם ראויים שתעמוד להם חמה כיהושע בן נון. 20 שבהם בינונים. מה זה הבינונים? הגדול שבכולם היה יונתן בן עוזיאל, בינונים. והקטן שבכולם היה רבי יוחנן בן זכאי. אמרו עליו רבי יוחנן בן זכאי שלא הניח מקרא משנה גמרא, הלכות אגדות, דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים. זה הקטן שבכולם. עכשיו אנחנו שואלים שאלה, המהרש"א שואל שאלה. אומר המהרש"א, 30 תלמידים שהראוי שתשרה שכינה כמו משה רבינו, אנחנו מבינים שזה זה, זה דרגה, דרגה בתורה. ה-20 הבינוניים כמו רבי יוחנן בן זכאי שלא הניח מקרא משנה וכולי וכולי, יונתן בן עוזיאל שכשהוא היה לומד תורה העוף היה פורח באוויר, היה נשרף. אבל אותם 30 תלמידים שיכלו להעמיד חמה כיהושע בן נון, מה המעלה הזאת? שואל המהרש"א. איזה מין מעלה הזאת? הגמרא באה להראות שיש פה מעלה בתורה. איזה מעלה זה? שיכולים לעשות מופתים. כך שואל המהרש"א. אומר המהרש"א, הוא מתרץ את זה בדרכו, והוא אומר, הכוונה היא שהיה להם בדרגה של, היה להם דרגה של תורה כמו יהושע בן נון. שכתוב, פני משה כפני חמה, ופני יהושע כפני לבנה, שהלבנה מקבלת אור מן החמה. כך יהושע קיבל את תורתו ממשה רבינו. אז גם התלמידים הללו שיכלו להעמיד חמה כיהושע, הכוונה היא שהיה להם גדר של לבנה, שהיו בחינת מקבלים. כי יסוד של להיות תלמיד מובהק זה לפתוח את ליבו בתורה בבחינת להיות מקבל, ולא להיות כמו שאומרים עם קיר הגנה מפני מה שנכנס ולא לקבל, אלא לפתוח את ליבו לקבל. זה המהרש"א. אנחנו נגיד קצת אחרת. אתם זוכרים את הסוגיה של תנורו של נחנאי בממציא בדף נ"ט עמוד ב', כן? שם הרב לזר חלק על חכמים, רב לזר היה יחיד מול רבים, והלכה כרבים, ורב לזר רצה שתהיה הלכה כמותו. מה עשה רב לזר? תקראו שם בגמרא. רב לזר הביא ראיה, הוא אמר, אני אביא ראיות שהלכה כמותי. הוא אמר, חרוב יוכיח, כן? שאם החרוב יזוז ממקומו, ככה מהמה, אז זה ראיה שהלכה כמותו, וחרוב זז ממקומו. מה החכמים אמרו לו? הם מביאים ראיה מן החרוב. אחרי זה הוא הביא ראיה מאמת המים, מכותלי בית המדרש וכולי וכולי. מה אנחנו לומדים פשט בגמרא? שכיוון שניתנה תורה ובתורה כתוב לא בשמיים היא, אתה יכול לעשות כמה מופתים שאתה רוצה, תמיד ישרר הלכה כרבים ולא כיחיד. נכון? אותה גמרא שמופיעה בבבא מציעא בדף נ"ט עמוד ב', מופיעה במסכת ברכות בדף י"ט עמוד א', ושם יש פירוש למטה של רב ניסים גאון, ורב ניסים גאון מביא בשם רבי גאון, שלמה הם לא קיבלו את הראיה שהביא רב לזר מהחרוב שזז ממקומו, מאמת המים שהפסיקה לנבוע. מה, למה הם לא קיבלו את הראיה? אומר רבי גאון, ולא קיבלו חכמים ולא נתקיימו אצלם. למה? לפי שכך דרכו של עולם להתנהג בכיוצא בהם. רבי גאון, רב ניסים גאון, הם אומרים שלמה החכמים לא קיבלו מרב לזר?
כי הראיות שהוא הביא, השינוי הזה של חרוב שזז ממקומו ואמת המים, הם אומרים שזה לא ראיה. למה? כי אין בזה דבר שהוא סותר למנהגו של עולם, ואין בזה שינוי מעשה בראשית כדי שיהיה לך ראיה. אומר רב ניסים גאון, הראיות שהוא הביא שהחרוב זז בגלל שהוא אמר ואמת המים, הוא אומר זה קורה, זה לא שינויים מסדרי עולם, זה דברים שאפשר לעשות בקלות, זה קורה. משמע מכאן רבותיי, אם רב לזר היה עושה משהו שמשנה מסדרו של עולם, אוטומטית מה היה קורה? הייתה הלכה כמותו, אף על פי שכתוב בתורה אחר רבים להטות. נכון? זה מסקנה מתבקשת? זה מסקנה מתבקשת. ולמה? מה הקשר? מה הקשר בין שינוי סדרי הטבע לשינוי הלכה בתורה? הקשר הוא המדרש רבה. במדרש רבה בפרשת בראשית, מיד על ההתחלה, כתוב במדרש מה שאנחנו יודעים שמקובל בעם להגיד, הסתכל באורייתא וברא עלמא. במדרש רבה לא כתוב ארמית, במדרש רבה כתוב רק עברית, לשון הקודש. אומר המדרש רבה, כך היה הקדוש ברוך הוא מביט בתורה ובורא את העולם. מה שאנחנו רגילים, הסתכל באורייתא וברא עלמא, הביט בתורה ובורא את העולם. זאת אומרת שהתורה והעולם, מה זה? זה אחד ההוא, זה שיקוף. העולם נברא בהתאם למה שהוא ראה בתורה. ההלכות בתורה והמציאות של הבריאה זה אחד קשור עם השני. וכבר הסברנו לא פעם את העניין שיהושע בן נון לא הצליח לכבוש את דביר, קריית ספר, שנשתכחו 300 הלכות, וברגע שעתניאל בן קנז החזיר אותם הוא כן יכל. אני בעזרת השם עוד נסביר את זה בהרחבה. יש קשר מהותי בין העולם, בין הטבע לבין התורה. זאת אומרת שהשליטה על התורה היא של אותם חכמים שיש להם שליטה גם על העולם. אם היה מסדר את העולם ומוציא את העולם מסדרו ומסדר מעשה בראשית, כביכול היה יכול לפסוק הלכה כמותו, אבל פי שבתורה כתוב אחרי רבים להטות. כי אבא טליה, זה מה שכתוב שיהושע בן נון אמר לחמה שסירבה לו. מה היא אמרה לו? לא זבינת דאבת, הרי את העבד של אבי. אבי, מי היה יוסף הצדיק? יוסף הצדיק היה המשך של יעקב איש תם יושב אוהלים, המשך של מסורת התורה. שנפגש עם אביו אחרי 22 שנה, ודבר ראשון המשיך באותה סוגיה של עגלה ערופה, לכן הוא שלח לו את העגלות. זה מה שאומרת הגמרא, ש30 תלמידים היו כמו יהושע בן נון שיכלו להעמיד חמה. מכוח מה הם יכלו להעמיד חמה? לא מכוח מופתים, מכוח מה? מכוח התורה, כי אבא עתליה. זה בדיוק ההבדל בין החלום הראשון לחלום השני. החלום הראשון היה חלום, וכמו שרש"י אומר שם, אין חלום בלי דברים בטלים. זה חלום, ולכן שם אלומותיכם תסובנה לאלומתי. אבל החלום השני זה לא חלום, זה חלום, אבל זה לא חלום סתם, זה חלום שיש לו משמעות, שבא להראות שהטבע כולו הוא עבד של בעלי התורה, ויש קשר ישיר בין הכוח לשלוט על התורה לבין הגדלות של האדם בתורה. ולכן יוסף הצדיק בחלום השני, כאשר השמש והירח והכוכבים משתחווים לא לכוכבי אלא למי?
לי. להדגיש את העניין הזה של ההתבטלות של הטבע לכוח התורה. כי גם הטבע בעצם מה הוא? הוא חידוש, הוא נס. אני תמיד אומר שהשמן שדולק זה לא מפני שבמעבדה אמרו שיש לו סממנים ורכיבים דליקים. לא, זה לא מתחיל מזה. זה מתחיל הפוך. שכיוון שהקדוש ברוך הוא אמר שהשמן ידלק, מעכשיו הילך אנחנו יודעים ששמן עם הרכיבים הללו והללו הוא חומר דליק. ואם הקדוש ברוך הוא היה אומר למים שידלקו, והיו בודקים במעבדה, היו אומרים שרכבים שיש במים הם דליקים. הבנתם מה שאני אומר? השמן דולק לא בגלל שבמעבדה מצאו שיש לו רכבים דליקים. הוא דולק כי הקדוש ברוך הוא אמר לשמן וידלק. מי שאמר לשמן וידלק יאמר לחומץ וידלק. ואם החומץ היה רגיל לדלוק, אז היו קובעים במעבדה שרכיבים שיש בחומץ הם רכיבים דליקים. זה מתרץ את הקושייה של הבית יוסף, שהרי מצאו שמן ליום אחד, והנס כמה היה? 7 ימים. ובכל זאת קבעו להדליק מנורה כמה? 8 ימים. אבל מספיק 7 ימים, כך שואל הבית יוסף. ונאמרו על זה תירוצים מכאן ועד. אנחנו אומרים לא. היום הזה שמדליקים על אותו שמן שמצאו כדי לומר לנו שלא רק השמן בשאר הימים היה שמן נס, אותו שמן שהתרבה שהוא היה שמן נס, גם השמן הראשוני שמצאו גם הוא שמן נס, שגם הטבע הוא נס. אלא מה? אנחנו נולדנו בעולם הזה והיה ברור לנו ש דלק הוא דליק ושמן הוא דליק ומים מכבה את השמן ואת את האש. ככה גדלנו, ככה. ואם היה הפוך, ככה היינו גדלים הפוך. אז כדי להשמיע לנו את זה, שלא יהיה קל זוט, דבר זוטרתא בעיניך שהשמן דולק, תדע לך שגם אותו היום הראשון שהשמן דלק מכוח השמן שמצאו, גם זה נס. וגם לנס הזה, וזה מה שאנחנו אומרים במועדים. ועל ניסיך ונפלותיך שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים, בכל יום, כי הכל ניסים. אלא מה? יש דברים שהתרגלנו אליהם. אז מבחינתנו זה נראה דבר טבעי, שככה זה צריך להיות. לא, הכל נס. הכל מעת השם יתברך. וזה המהות שצריכים לראות, שאנחנו בעזרת השם בימי החנוכה, אנחנו עכשיו, כמו שכתוב בגמרא, מהי חנוכה? דתנו רבונון. אנחנו בחנוכה צריכים להתגדל בתורה. אפשר ללמוד את ענייני חנוכה. אדרבה, זה סיבה וזה אפשרות, כן? וזה טוב. אבל אנחנו בימים הללו צריכים להתגדל בתורה, להידבק בתורה, להידבק בקדוש ברוך הוא, להכיר באמונה שלמה את גודל העולם הזה שהקדוש ברוך הוא ברא עם הניסים הגלויים, עם הניסים שמוצנעים, וממילא גם החיים שלנו ייראו אחרת. אם אנחנו נבין שכל רגע ורגע בכל מה שיש לנו, בכל מה שאנחנו עושים, הכל מעת השם יתברך, והכל בנס ובדרך שהקדוש ברוך הוא בוחר להנהיג את העולם, אז גם המהות שלנו בעבודת השם, בחיזוק בתורה, ביראת שמיים, במידות, הכל יהיה לו בחינה אחרת לגמרי. שיהיה לנו שבת שלום בעזרת השם, וחג חנוכה שמח ובשורות טובות בעזרת השם.